כמעט חודש עבר מאז קריסת הבניין בחולון, הדיירים קיבלו אז הבטחות גדולות לפיצויים ולשכר הדירה, אבל איתמר, כמו תמיד, הבטחות לחוד ומציאות לחוד. נכון מאוד, גדעון. לפני כחודש, כל הרכוש של 32 משפחות פשוט ירד לטמיון בעקבות הקריסה הפתאומית של בניין מגוריהם. התמונות זעזעו רבים, גם בעירייה ובמשרד השיכון, שמיד הצהירו שיעזרו לדיירים המסכנים וישקיעו 2 מיליון שקלים גם בשכר הדירה המיידי וגם בהשקעה בתוכנית בניין חדשה. אבל בפועל, כמעט חודש אחרי, שום דבר מההבטחות האלו לא התקיימו, ולא נראה גם שזה יקרה בקרוב. בוא נשמע שיחה שניהל אחד הדיירים עם נציג בעיריית חולון. כל מה שאנחנו בעצם צריכים זה שמשרד השיכון יאשר שהכסף שהוא נותן מיועד גם לנושא של שכירות. רניל, שהתיישן בתוך בית עם חדר, עם משפחה, כי אני מפחד שאין שכירות בסוף. אני עושה את כל שיש שאלה התפוצצת. כן. עירייה חרה ומשרד השיכון חרה, והשתדרו לבד. מה עושים? בסדר, מה עושים? אבל האנשים באו, הבטיחו, יצאו בהצהרות. דרך אגב, בצהר היה חשוב לבוא ולהגיד, לתת את זה ולהגיד את זה. זה לא איזה... לא תמיד זה מסע, מה זה נקרא, מסע פרסום. אנשים ש... כבר חודש אין להם בית, ובינתיים רק מורחים אותם בהבטחות. נכון מאוד, אנחנו פנינו למשרד השיכון והעירייה כדי להבין למה הכסף עוד לא עבר לדיירים. תגובת משרד השיכון, אומרים לנו יום למחרת קריסת המבנה בחולון, שר הבינוי והשיכון ומנכ״ל משרדו ערכו פגישה עם העירייה במהלכה סוכה מתווה סיוע, ולפיו העירייה והמשרד יעבירו יחד 2 מיליון שקלים עבור סיוע בשכר דירה ומימון לתקצוב תוכנית לבניין שקרס. הסיכום לא השתנה והכספים מוכנים להעברה. בעיריית חולון אומרים לנו, למרות הסיכום שבין שר השיכון אלקין וראש עיריית חולון מוטי ססון, הודיע היום משרד השיכון כי יש קושי משפטי להעברת הכספים, והנושא נמצא בטיפול בעדיפות גבוהה עם משרד הפנים למציאת פתרון. לכל גורם הסבר משלו, גדעון, כן. וכמו תמיד, קושי אני משפטי, את זה עוד כן. לא שמענו, אנחנו מחכים לראות שהצליחו לפתור את הקושי להעביר את הכסף, זה כנראה לא אמור להיות כל כך מסובך. תודה רבה, איתמר. תודה, גדעון.